מועדון הגולף בקיסריה. הגענו לתחרות בשביל מטרה מאוד מיוחדת. לשחק, לתרום וגם קצת לאכול. עזר מציון עושים מלאכת קודש, וזה מסוג הטורנירים היפים יותר של המועדון. אירוע מציל חיים, עבודת קודש של האנשים שעושים את זה, ואני חושב שפה המטרה מקדשת את הכל. גול ועזר מציון ביחד זה פשוט כמו כפפה ליד. כל שנה זה הטורניר הכי יפה שיש לנו כאן. פשוט מדהים לראות את העיינות של האנשים, את הכיף, את האווירה במגרש, וזה למעשה סימבולי לגמרי. הסימבוליות שבועז מדבר עליה מחברת אותנו לכך שעד לא מזמן משחק הגולף היה מיועד לקהילה מצומצמת בלבד. קהילה שכבר מזה 7 שנים נרתמת לתרומה המבורכת של עזר מציון המצילה חיים. האמת שהיום הניצחון או להרים את הגביע זה לא המטרה אליה הגענו היום. אנחנו מעריכים את האנשים שעושים את העבודה הזאת ומנסים לגייס כמה שיותר אנשים על מנת שיגייסו כסף עבור העמותה ויצילו עוד ועוד חיי אדם. מאגר מח העצם שלהם הוא מפעל חיים ענק. שילוב כאן במגרש הגולף בקיסריה ביום של תרומה ונתינה זה מבחינתי הדבר הכי מתאים והכי נכון. תרמתי מח עצם לפני חודש בערך. לבן אדם מבוגר, חולה סרטן, לוקמיה. קשור לספורט, אז זה מקשר ביחד, וגם משחק יפה. אין ספק שזה משחק יפה, אבל לפחות היום מה שעומד בראש העדיפויות זה המטרה ולא המשחק. ובגלל זה אני פה. אנחנו כבר נותנים את החסות הזו כמה שנים, ומבחינתנו זה נמצא באסטרטגיה של הארגון, אנחנו משתפים איתם פעולה, ארגון בריאות, ארגון של חמלה, כמונו. במשך שנים עזר מציון מנסים למצוא תורמים לאנשים שזקוקים להשתלת מוח עצם. בזכות נדיבותם של תורמים, התוצאות לא יכרו לבוא. הטורניר הזה שהפך לאחד הטורנירים החשובים בחיי הגולפאים היהודים בארץ ובעולם, מהווה תזכורת לכולנו שחובותינו המוסריות הן להיות ערבים איש לרעהו. ומאגר מח העצם של עזר מציון הוא דוגמה ומופת. אתם היושבים כאן לצידנו אחראים באופן ישיר להצלתם של 15 איש כשהייתי יותר קטנה, חליתי במחלה שהייתה קשורה למח העצם. היום יש הרבה מאוד ביקושים להשתלות מח עצם, גם במבוגרים וגם בילדים. המאגר שלנו שהוא המאגר הגדול במדינת ישראל ומונה 830 אלף תורמים, מתוכם מחצית זה כחיילים וחיילות. אנחנו כמעט בכל חודש עושים בין 35 ל-40 השתלות מח עצם. זאת אומרת, אנחנו מספקים מנות של בין 35 ל-40 מנות בחודש להשתלות מח עצם. זה אומר ש-40 חולים ניצלים בזכות התורמים הנפלאים האלה. איך ההרגשה שאת רואה את זה, שאת יודעת שאת בריאה, שאת עברית? קודם כל זה מרגיש לי מאוד טוב ואני גאה בזה שעבריתי. ואני מודה מאוד לעזר מציון, כי בלעדיהם יכול להיות שלא הייתי יוצאת מהמחלה הזאת. ואני רואה את ההתרגשות שהתורמים נפגשים עם החולים שהם הצילו, וההתרגשות היא עצומה. ואני חושבת שאם לי היו נותנים את האפשרות הזאת, לא הייתי מאססת לרגע.